ערב טוב צופים יקרים. במרכז תוכניתנו הערב התמר, עץ התמר, שהרי אי אפשר לתאר את חייהם של יהודי עיראק ללא התמרים. לכל חלקיו של העץ ואפילו לחרצנים היו שימושים רבים, מקליעת סלים וכלים שונים ועד לבניית סוכה, לסילן ועוד. מצפה בסרטיו של האומן עודד הלחמי, שאהבתו לתמרים הובילה אותו אל הקיבוצים שדה אליהו וטירת צבי. עוד בתוכניתנו, ט"ו בשבט בבית משפחת יפה וישראל שער הבני, חגיגה של צבעים וטעמים. אך נפתח בסיפורו של בן ציון ישראלי, שהביא את חותרי התמרים הראשונים לארץ במסעותיו המסוכנים לעיראק ולארצות ערב. נכדתו, רחל גולן, התארחה אצלנו במוזיאון וסיפרה את סיפור הבאת התמרים שליהודי עיראק היה חלק נכבד בהצלחתו. צפייה נעימה. סבא שלי הגיע לארץ בשנת 1906. הוא נדד בין רחובות, כפר אוריה, חצר כנרת. בתקופה שהוא היה ברחובות והכיר את סבתא שלי, הם הכירו גם את רחל המשוררת שבאה עם אחותה ונשארה ברחובות. ולכן גם קראו לי רחל על שמה של רחל המשוררת. כשרחל נפטרה ב-1931, הוא החליט לממש, לצרף חלום לחלום, להקים לה אנדרטה, אבל לא מאבן, אלא משהו חי, שורשי, שמחובר לאדמה, ולהביא חותרים, לנטוע עצי תמר. כפי שאת יודעת, התמר גדל מחותר, לא מזרע. והוא חשב להביא חותרים, לנטוע גן עצי תמר על שמה, גן רחל, ומהאימהות האלה החותרים התפזרו, והתמר יתאמר מהחרמון עד אילה. ועד שקמה ועדה וצריך היה לארגן כסף, שלא היה כל כך, עד שהוא הגיע אל בן גוריון, ובן גוריון אמר בסוף, אם בן ציון רוצה משהו, הוא יעשה, אז תיתנו לו את הכסף. ואז במרץ 1933, הוא הגיע מכנרת לירושלים, ועלה על מסעית לנסוע לעיראק דרך המדבר. לאט לאט מתחיל להחשיך, וסבא חושב, מה יהיה עכשיו? חושך? אני לא יודע מי בכלל הנהג שאני נוסע איתו. והנהג מתפלל ערבית, ואז הוא אמר, או, אני במקום בטוח. וסיפר לו למה הוא נוסע לעיראק, וכי הוא רוצה להשיב את עץ התמר לארץ. ואכן הנהג, שלצערי, אני לא יודעת את שמו, הוביל אותו לבגדד, ליהודים שהיו להם מטעי תמרים, שקיבלו אותו באהבה ובחום. בסיפורים שעברו במשפחה, אני זוכרת את משפחת סחייק. אולי היה גם מועלם, אבל אולי זה מישהו בפרס, כי הוא נסע גם לעיראק וגם לפרס, אז אני לא בטוחה, אני לא יודעת. בעזרת כמה מיהודי בגדד, אשר חשבו זאת להם לזכות ולחובה, עלה בידי להשיג מהגנים אשר בסביבת בגדד חותרים מהמינים המשובחים ביותר. העזרה הלבבית והמעשית הזאת נתנה לי את האפשרות לקנות את החותרים בהוזלה ניכרת, והצלחתי להביא בסכום הכסף שהיה ברשותי חותרים טובים במספר גדול יותר מששיערתי. בין יתר הדברים, חוץ מלהביא את החותרים, גם עניין העלייה לארץ היה חשוב לו. בכל מסע שלו, לכל מקום שהוא נסע, הנושא של עליית היהודים לארץ מאוד היה חשוב לו. וכשהוא הגיע ליהודי מוסול, הם חשבו שהמשיח הגיע, והוא מאוד שכנע אותם שכדאי לבוא לארץ, שחשוב לבוא לארץ. וכשהוא חזר לארץ, הוא שכנע את אנשי המוסדות פה לעזור ליהודים ששם לבוא לארץ. ואכן בשנות ה-30 היה גל עלייה מעיראק, שכולם ראו בו שליח מארץ ישראל. עכשיו, גם התמרים
בנוסף, בכל מסע שהוא נסע לשם, הוא הביא אותו ספרים בעברית, כדי, כי למדו עברית בקהילה בעיראק. ולכן הוא הביא להם ספרים מהארץ, וגם לקח ספרי קודש. והקשר של התמר לארץ ישראל, והיהודים לארץ ישראל, נפגשו בדמות שלו. כן. חלקם הוברחו מתחת החותרים, המסעיות שהובילו את החותרים, מתחת החביאו יהודים, למעלה שמו את החותרים, וככה הבריחו אותם לארץ. באמת, אני חושבת שבלי העזרה של יהודי עיראק, הוא לא יכול היה לעשות. הם לימדו אותו את העבודה, הם נתנו לו כלי עבודה. כפי ששמעת, נתנו לו חותרים בהוזלה ניכרת. בשביל שתביני, חותר זה משהו בגודל כזה, זה לא חותרים שאנחנו רואים. חייבים לשתול אותם במשתלה כדי שיגדלו במשך 3-4 שנים, ואז רק אפשר לנטוע אותם כעצים בשטח. בני הנוער שעטפו את החותרים בסקים, העמיסו אותם על רכבת שנסעה לבצרה. בצרה לבגדד, ומבגדד במסעיות לארץ ישראל. בין 1933 ל-1938 הוא נסע שבעה מסעות, גם לעיראק, לפרס, למצרים, לאל-עריש, כדי להביא זנים שונים של התמרים. המסע האחרון שלו נערך כבר בשנת 1954, אחרי הקמת מדינת ישראל, כאשר לישראל היו יחסים מצוינים עם השח בפרס. ואז הוא טס עם דרכון ישראלי בשם המדינה לטהרן, כאשר המטרה הייתה להביא חותרים, 30,000 חותרים באונייה, כי במסעיות את יכולה להביא עשרות או מאות, אבל באונייה את יכולה להביא אלפים. בטהרן הוא פגש את יני אבידוב, שהיה שם מטעם הסוכנות לטפל בעולים, וגייס אותו למשימה. הם השיגו אונייה והלכו לחפש חותרים, ובינתיים נהיה מאוד חם. אי אפשר היה לנתק את החותרים מהאימהות שלהם, והוא חזר לארץ, ויני אבידוב נשאר בענייניו. ואז באוגוסט 54 הוא נהרג באסון מעגן. במעגן היה טקס זיכרון לזכר פרץ גולדשטיין, שהיה צנחן שצנח עם חנה סנש במלחמת העולם השנייה. והטייס שרצה לזרוק איגרת ברכה, עשה טעות, ירד נמוך מדי, וקצר 17 חבר'ה שישבו בשורה הראשונה. וביניהם גם סבא שלי. ואז יני אבידוב ראה את זה כצוואה של סבא. ושנה אחרי זה הוא ארגן מחדש אונייה וחותרים, העביר אונייה עם 60,000 חותרים, בשנת 55, דרך תעלת סואץ, שכפי שאת יודעת, לא, אי אפשר היה לעבור שם. לרב החובל הוא אמר שהחותרים האלה נוסעים לאיטליה, ואחרי שעברו את תעלת סואץ, הוא אמר לו, טוב, עכשיו תיסע לחיפה. למיטב ידיעתי, מכל הזנים שהביאו לארץ, נשארו בסופו של דבר 9. בת כמה את היית כשהוא נהרג? אני הייתי בת 15. אז יש לך זיכרונות. כן, יש לי זיכרונות, לא רק זיכרונות. אני יכולה להראות לך פה תמונה. כשפרצה המלחמה, סבא החליט, למרות גילו המבוגר, הוא היה כבר אז בן 45 או אולי קצת יותר, שהוא מתגייס לבריגדה. והתגייס לבריגדה. אז יש לי פה תמונה עם סבא וסבתא שלי, סבא עם מדים של הבריגדה, ופה אני כבר בת 4 או 5, אבל יש לי תמונה כשהייתי בת 9 חודשים, שסבא מחזיק אותי על עץ תמר. זאת אומרת, זה היה התפורה הכי מעניינת מבחינתו לסילום. כן, זה היה הדבר. וזה מלווה אותי כל החיים. כי בסופו של דבר הייתי בת 15 כשהוא נהרג.
ולקח גם הרבה זמן עד, עד שאגודת הדקלאים גם הבינה שבסופו של דבר זה היה רעיון של איש אחד שהיה לו חזון וחלום ובסופו של דבר התגשם. אני לא יודעת איפה הראיתי לך במפה שיש את כל המקומות שבהם יש מטעי תמרים שהם אכן מהחרמון ועד אילת שהתמרים מתאמרים. אני ראיתי שיש אנדרטה על שמו בקיבוץ אילות. זה חלק מה-60 אלף חותרים שהביאו. הם נטעו אותם בכל מיני מקומות, בעין גדי, ביוטבתה, בנאות הכיכר, בערבה. ומטע גדול בכניסה הצפונית לאילת, שנקרא נאות בן ציון. וכשהיה 5 שנים למותו, נסענו כל המשפחה לשם, להסרת הלוט מהאובליסק הזה, זה עמוד אבן, עמוד אבן כזה עם שלט זיכרון, כן. ויש גם אצלנו בכנרת, יש גן של חלקת גן של חותרים שהובאו באונייה הזאת של ה-60 אלף חותרים. האם סבא ידע מה התועלת? האם הוא התכוון לזה? בוודאי. זה היה ענף כלכלי. זאת אומרת, זה היה גם העץ כסמל? גם העץ כסמל. ויופי, וגם העץ כתועלת כחברה מתחדשת. כעוגן כלכלי בקיבוץ. אז רחל, נכדתו של בן ציון ישראלי, באמת תודה רבה לך שהגעת אלינו. שמחתי. שמחתי, ואני באמת חושבת, כמו שסבא כתב, שיהודי רק ראו את זה לזכות ולחובה. ואני רואה את זה לחובה לספר את הסיפור שלו ושלהם ביחד. לא כל צד בנפרד. כי כל צד בנפרד לא יכול היה לעשות כלום. אני אשמח לתת לך גם מכתבים וגם עוד התמונות שיש. גם של אמא יהודים בעירה, כדי שזה יהיה בצורה מסודרת ומכובדת. תודה רבה. שמחתי. בשנת 1953-54 שמעתי שהביאו איזה 200 אלף חותרים מעיראק, ונטעו חלק מזה כאן. איזה סוגים נטעו כאן שהגיעו מעיראק? הזנים שהגיעו מעיראק זה בעיקר החדראוי, החלאוי, הדרי. אנחנו מאוד מאוד גדולים בברי, בתמר הצהוב, שזה אני חושב פאר הזנים העיראקים שבכל אופן אוכלים אותם בוסר, וזה מהווה אני חושב אטרקציה לא נורמלית כדי לראות את זה, את הצבע הצהוב הזה. זאת העונה, עכשיו התחלנו לגדול אותו. וזה משווק גם בארץ וגם הולך לארצות אירופה, אפילו לקנדה זה מגיע, זה מגיע למזרח הרחוק אפילו, לסינגפור. We're going to get a baby palm and we from inside the heart we're going to have Jamal. The heart of the baby tree is called Jamal. I love it. I remember in Baghdad, they bring a knife and they cut slices very thin and you eat it. תודה רבה, זכאי, אני מודה לך מאוד. נהניתי מאוד לראות איך הוא באמת חתך את העז כדי לאכול Jamal. תודה רבה. אני מאוד נהנה מאדם שמכיר את התמרים, שחי את התמרים, והתמרים, כל סיפור על התמרים מהווה בשבילו סיפור גדול, וזה הכי, אני הכי נהנה מזה. תודה רבה. תודה, תודה. תודה רבה.
Tahiti that they brought from Iraq in 1953 to Israel. And I heard the Zahidi is good for the lulav bring to the synagogue. This is the heart of the date tree. This is the lulav, and we use it to bring it to the synagogue on Sukkot holiday. And the lulav is basically the heart, the top heart of the palm tree. And this lulav, you see, you can see it. The dates have all Arab names. All the dates in Israel have Arab names. And this halawi also brought from Baghdad, Iraq? Correct. I love it. This will be very sweet. Ooh, look at that. Sweet. Yeah, this is very sweet, but it's still too early. Yeah. So it's still getting sugar. When they start drying out, that's when they stop producing sugar. Bore Pirea Heights. Let me tell you something about it. This is called palm frond. You see here, the wood is very soft. Usually I get it from the floor. The one just we cut from the tree is fresh. You can see this one just being cut from the tree, but it's much heavier because the content of the water here is a lot, you know. And usually I carve with that. Let's say I want to have this a base for a sculpture, you know. And I can carve inside or put another part to use it for making my artwork. This palm frond could be used for a sculpture or by itself, being carved and painted, engraved and painted with magic marker with Sabayon. Next one. This palm frond, we call it karab. We use it in Iraq. This comes from palm trees. We use it in Iraq for making kind of a belt for swimming in the river, like floating. We put few pieces and we tie it with rope. It's like in America, they have inner tube for swimming. And it's very light material. And this bring me back to the river of Babylon. And I love it. Here I have a bowl for food and I varnish it. And I'm going to put here Sabayon that I got from Iraq. Here we go. You see that? Pomegranate inside the palm frond. Then I'm going to carve it in wood.
Africa. Hello. Oga baya. Kada gadol. Hello, mommy. להרים כוסי. יאללה, רבותיי, אנו חוגגים הערב יום הולדת לאילן ולחיים. תו משפט בערבית, תפקע סג'ה. תפקע סג'ה לבלוב העץ. בעירק היו חוגגים בתפארת. תמיד נהג אבא שלי להזמין אורייה, לא רק משפחה. בעירה היו 30 צלפות פרינק שנמצא על השולחן. הדבר הראשון, שבעת המינים זה קודש. היה ספר שבעירה תמיד השתמשו בו, פרי עץ הדר. וככה אבא היה מדבדב בו, והיה אומר שבעת המינים שנתברכה בהם ארצנו. כל דבר שיש פה היה מוסיף משפט אחד, למשל תאנה, שהתאנה היא גדלה בגן עדן, הוא משוכנע, מלמטה שרה ומלמעלה חווה, ככה גדלה התורה. אבא, והיה מברך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, על הכלכלה, על הגפן, על תנובת השדה. אמן. אבא, היה טובל את הלחם בשמן זית, והיה אוכל. בעירק ביתו בשבט, החתן היה שולח מכל מיני דברים טובים, אל ארוסתו, והיה באמצע, היה שם איזה פישוט, והאישה היא מיד מרימה, לא טלפון, אלא מרימה, ואומרת מה חתני שלח לנו. מעיין. שמור אלי על זה הבית, על הגן, שמור על המעט שיש לי, על האור ועל הנכדים והטף. Oh.
amam pali وانا والجميل